אני שמח, נרגש, אפשר לומר מתפקע מאושר לרגל אירוע מיוחד זה. תמר ויובל, יובל ותמר, זוג מדהים, מופלא, אחד בדורו. או אלוהים, תחזיקו אותי, אני לא עומד בזה. הערב ננסה להבין איך כל זה קרה. תחזיקו חזק, חוזרים אחורה בזמן. תכירו את הרביעייה. לילי, פאול, איריס וחנן, שעשו בין השאר את, נכון, ניחשתם כמובן, תמר ויובל. ראו אותם, אלו ילדים חמודים, מתוקים, תמימים. ואני שואל אתכם, איפה כל זה היום? הייתה זו הפוגה קומית בחסות אגודת הקאובויים האמריקאית. כי גם לאיש המרלבורו יש זכויות. בואו נמשיך. היא ילדה מבית טוב, הוא ילד מבית טוב. היא עשתה המון גלים, הוא תמיד אהב אקסטרים. היא הייתה אלילת הבנים, והוא היה אהוב הבנות. והנה אנחנו מתקדמים קצת קדימה, לתיכון. אלו ימים משוגעים, ראו אותם, חברים, חברות, יפים, מקסימים, מטופחים. בילויים, מסיבות, קרחנות, כיף, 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 יאללה בלגן. אבל הם טרם הכירו. עוד טיפה והם בצבא. היא סמלת מבצעים, הוא קצין בתותחנים. וכמובן, חבר'ה, שירות מרתק, גזלן, מבצעים מיוחדים, ממש לתפארת מדינת ישראל. ואז, אחרי השחרור, הוא הפקולטה לאלקטרוניקה, היא רצתה לראות עולם. איזה כיף, איזו חוויה. אבל רגע, אני אקבל ידיעה באוזנייה שלי? כן? זה מתקרב? הם עומדים סוף סוף להיפגש! הנה זה קורה! זה כבר ממש כאן! נפגשים תחת מעטי השן... וכשהשן התפזר, פרחה אהבה. או אלוהים, גדול! עוברים לגור ביחד, עם המון טופים. ואיזה בישולים רצו שם. הזמן עובר ו... אופס, רגע של חוסר תשומת לב, והוא מציע לניסויים. כל הכבוד, גבר! אבל האם מתעסקים? האם? כן, היא מסכימה! והנה אנחנו כאן, משפחה, חברים, אהובים, ידידים. ההוא מהעבודה של אבא שאף אחד לא מכיר אבל לא נעים אז מזמינים. כולם כאן. ועכשיו אני מבקש לעמוד ולהרים כוסית לכבוד החתן והכלה. Doghouse, and I'm feeling mighty.